אז היום מה שרציתי לעסוק זה בשאלה, להפעיל? כן, זה מופעל. השאלה האם לימוד תורה בלי מחויבות בכלל, זאת אומרת עצם הלימוד עצמו יש לו ערך מצד עצמו, או שעיקר העניין זה באמת מה שהתורה היא לשון הוראה. מה שהיא מובילה את האדם לעשות, מה שהיא מקרבת אותו לקדוש ברוך הוא, מה שהיא יוצרת אצלו זיקה או דבקות או משהו כזה, ובלא זה כאילו כלום. זאת אומרת, סביב כלפי מה דברים אמורים. יש הרבה אנשים שמשתמשים בתנ"ך בתור איזשהו מקור להשראה. להשראה לכל מיני רעיונות, לכל מיני דברים. במקום שהם ישתמשו בכל מיני ספרי פילוסופיה, או בכל מיני ספרים של הוגים, או כל מיני אנשי תרבות וכדומה, משתמשים בתנ"ך. אבל השימוש בתנ"ך הוא שימוש בלי זה שמי שנתן את התורה או מי שנתן את התנ"ך זה הקדוש ברוך הוא. את התורה יותר נכון, זה הקדוש ברוך הוא. אלא כי זה ספר כמו המון ספרים, ויש לו ותק יחסית לשאר הספרים, בכל זאת ותק של כמה וכמה אלפי שנים. אז לכן גם שווה לקחת אותו ולהשתמש בו. אז אם אנחנו צריכים בעצם לשמוח בדבר הזה, או לראות בו ערך משמעותי, חיובי, בזה שמשתמשים בו בשביל כל הדברים הללו, שאנחנו אומרים, תראה, אם הלימוד שנעשה יחד עם המקור הזה של הקדושה, הוא אבל נעשה מתוך מניעים אחרים, או מתוך פרספקטיבות שהן לא חיוביות, לא קושרות את זה לקדוש ברוך הוא באיזשהו מובן, ללא שום מחויבות למשהו שמחייב בסיפור הזה, אז אולי באמת יש פה דברים אחרים, יש פה אולי לא תורה, אולי יש פה משהו אחר. כן? כי הרבה יאמרו, מה זאת אומרת? לפחות יש פה רווח שהוא מתעסק בתנ"ך ולא מתעסק בדברים אחרים. אז זו השאלה. השאלה בעצם ביסוד הדברים היא, האם עיסוק בטקסטים תורניים היא תמיד עדיפה על פני שלוקחים דברים אחרים, טקסטים אחרים, גם איזה מסקנות שמוציאים מהם. העיקר שלפחות הוא עוסק בתורה, או שלא. אבל לדוגמה, נבואות הנביאים הם מיוחסים גם לבן אדם לחברו, וגם הם מסרים שמיועדים לכל בני האנושות, והם מיוחסים גם אם הם לא נובעים דווקא מקשור לקדוש ברוך הוא, עדיין עצר המסר עצמו זה דבר שאנחנו רוצים לקדם אותו. שוויון בין אנשים, זה דבר שהוא גם נבע מהתנ"ך, אבל זה דבר שגם אם זה לא יבוא, קשור לריבונו של עולם, אנחנו דוגלים בו. או צדק, צדקה. ואם יפרשו, אם יגיעו למסרים מסוימים שהתורה מדברת עליהם, אבל ישנו אותם בהתאם לתפיסת העולם. זה מה שהרבנים עושים כל הזמן. גם הם עושים את זה. לא נכון, אם יגיעו לצמאות נכונות, דברים נכונים. אז אתה אומר, בסופו של דבר צריך לבדוק אם זה מגיע למסקנה הנכונה או לא. אבל אם זה לא מגיע למסקנות נכונות, והיה זה מגיע למסקנות נכונות, ששוב, השאלה מי, כמו שאביחי פה רומז, מי באמת יחליט אם זה נכון או לא נכון. אבל בהנחה שזה באמת נסתר מהתורה במקומות אחרים, אז האם יש בזה ערך, או שאנחנו אומרים, תקשיב, כל זה ברכה לבטלה? תוכיח לו שהוא טועה מתוך התנ"ך עצמו. לדוגמה, אני אתן לכם, חוץ מהפרויקט הזה שעכשיו לאחרונה עלה, שזה הסיפור של 929, למי שלא יודע, הכוונה היא לעשות לימוד תנ"ך יומי לכל עם ישראל בשווה. זאת אומרת שכלל עם ישראל, זה גם יש בזה אלמנט אחדותי, וגם אלמנט של להכיר, דע את התרבות שלך, תנ"ך כתרבות. וכל אחד ואחד מישראל ילמדו 5 פרקים בשבוע, תוך 3.5 שנים אמורים לסיים את כל התנ"ך. אז הנה, טוענים הרבה ממקימי המפעל הזה, בשבת אין, זה חזרה, שישי שבת זה חזרה. רגע, אתה לא חושב בשבת? זה שאלה טובה, ואנחנו רצינו לבדוק את הדבר הזה, האם באמת יש כניסות גם בשבת עצמה וזה, אבל בסדר, אין פה לפני עיוור בכל אופן בהקשר הזה, אבל השאלה היא, יש פה ערך תרבותי בתנ"ך, וטוב שיכירו אותו. יש אנשים שבכלל לא פותחים את התנ"ך, ובזכות הדבר הזה הם פותחים את התנ"ך. בהנחה, שוב, אני רק אתן לכם סקיצה איך זה נראה, יש את הפרק בצד, שיש אפשרות לקרוא אותו, ויש המון דברים על הפרק, של כל מיני אנשים שהם, רובם הגדול איננו דתי, איננו שומר תורה ומצוות, ויש להם המון אג'נדות וכולי, שמקדמים אותם, והפסוקים הם ברמת האסמכתה. שוב, לא תמיד זה ככה. יש פעמים שזה באמת ניתוח אמיתי וקריאה אמיתית של מה שכתוב, ויש פעמים שזה קריאה עם התחושות בטן שלי. בסדר? עכשיו, הביקורת שאמר אביחי היא נכונה. זאת אומרת, לפעמים גם רבנים יש להם את התפיסת עולם, והם כופים אותה על ה...
זה מה שקורה. כל הזמן. נכון, אבל לא תמיד. לא, אבל- זאת אומרת, השאלה היא אם היא נסתרת אבל במקומות אחרים. או האם היא, בסופו של דבר אנחנו אומרים, זה רצון השם, כי רואים את זה במקומות אחרים, ואנחנו גם נראה לך שזה גם נמצא פה. למה? אפשר לסתור דברים מתוך התנ"ך, ויש אג'נדה לתנ"ך עצמו, ולא רק דבר שאדם מחליט לתוכו מעצמו. אז זו השאלה, אם לתנ"ך יש אג'נדה מצד עצמו, או שאני עכשיו יכול להגיד מה שבא לי. עכשיו, חוץ מזה, עוד מקרה שיש בו את ההתלבטות הזאת, זה לדוגמה בבגרויות. יש בגרויות בתנ"ך, שהם, נגיד אצלנו, אנחנו מכירים את הבגרות שלנו בתנ"ך, מי שעשה או מי שלא. בכל אופן זה, לומדים את התנ"ך, הם מפרשים, ומה שהמפרשים אומרים, אתה צריך לנסות להבין מה הם אמרו, במה הם נחלקו וכדומה. בבגרות תנ"ך בבית ספר חילוני, הבגרות של מדינת ישראל היא שיש לך את הטקסט, ועל זה מביאים כל מיני אנשים שדיברו, ביקורת המקרא וכדומה, ועושים מזה צימס, מה שיוצא מלמדים על דה ועלה, כאילו בכלל בלי שום איזושהי נאמנות או מחויבות למה שאמרו המפרשים, מה שאמרו החז"ל, או לא משנה מה שזה לא יהיה. וכאן עולה השאלה, האם יש בזה ערך? אתה יכול להגיד, הנה, בכל בתי הספר לומדים תנ"ך. עכשיו אתה אומר, תנ"ך כזה, מוטב שלא יהיה בכלל. זה לא תנ"ך בכלל, זה כאילו כלום, זה אפילו יותר גרוע. זה מחרף מערכות ישראל. מה נגיד על לימוד גמרא? הנה חינמי. רות קלדרון, אני סתם... הנה חינמי, אני יכול... יש לה סוגיה בכנסת, באמצע הנאום שלנו. בסדר, לא תמיד זה סוטה ממה שבאמת, מה שכתוב ומה שזה. אני מדבר בעיקר בדברים שבאמת אין יושרה אינטלקטואלית של מה שכתוב אפילו, של מקומות אחרים שזה נסתר מהם במפורש, של התעלמות מהתוכן עצמו ומפרשנות אמיתית של איך שהדברים מתפרשים לפי המילים שהתורה נוקטת בהם במקומות אחרים, אלא אומרים לפי, הרבה יש שחוטאים באנרכוניזם, זאת אומרת, זה גם רבנים, אבל שמפרשים את התורה לפי תפיסת העולם שלנו היום, והמילולית אפילו, ברמה הפרשנות המילולית, זאת אומרת, משתמשים במילים שאנחנו משתמשים בהם, שאליעזר בן יהודה טעה ופרש אותם כך, ואנחנו חושבים שגם התורה כשהיא דיברה, כך הוא דיבר. בסדר, הנה חינמי. אז אני אומר, במצבים האלה, לא אמרתי שזה תמיד קיים, אבל במצבים שבהם זה קיים, ויש יחסית סך נרחב שם שכזה, האם אנחנו רואים בדבר הזה משהו שהוא טוב? כי בסופו של דבר הם עוסקים בתנ"ך, מה אכפת לך? עוסקים בתנ"ך, בסדר, אז הם לומדים את זה לא כל כך נכון, הם מגיעים לכל מיני מסקנות בעייתיות, אבל הם עוסקים בקודש. כשאני אומר קודש כזה שהוא מחולן או מחולל, בהנחה שאני באמת כאילו, שזה מוסכמה ברורה ושברור שזה לא מה שהקדוש ברוך הוא התכוון, כי זה נסתר מכל מיני מקומות וכדומה, אז אולי אין בזה ערך בכלל. אולי עדיף, בסדר, אתה רוצה שהם... ככה לא הרווחנו כלום, כאילו לא הרווחנו כלום. בזמנו הייתי תמיד נותן דוגמה לגבי מסורתיות של שבת, לדוגמה. יש כמה כאלה שמנסים להריץ שבת ישראלית. מה זה אומר שבת ישראלית? לא בית הלל, משהו אחר לגמרי. שבת ישראלית ברמה של... לא, קבלת שבת מוזיקלית. זהו, התבלבלתי בביטוי. קבלת שבת מוזיקלית. מה זאת אומרת? יש במקומות מסוימים שאנשים רוצים קצת כאילו תרבות יהודית, אז בערב שבת הולכים לחוף הים, הם מזמינים את כולם, עושים כזה מול השקיעה, ומביאים כלי נגינה והכל. עכשיו, כל הדברים האלה נערכים גם בעצם עם השקיעה והלאה. זאת אומרת, אחרי השקיעה, כמובן במעורב, כמובן מגיעים עם רכבים וחוזרים עם רכבים וכדומה. עכשיו, מה ההתייחסות שלנו לדבר כזה? האם הדבר הזה בעל ערך? האם הדבר הזה לברכה? כי הנה, במקום ללכת לפאבים, במקום להתעסק בשטויות, הם מקבלים שבת, אומרים מזמורי תהילים, אומרים זה. אלא מה? שזה כרוך בחילול שבת, כרוך בכלי נגינה, זה כרוך בנסיעה, זה כרוך בחוסר צניעות, ועוד אלף ואחד דברים. אבל קבלת שבת, זה כרוך לקדוש ברוך הוא. אתה לא יכול להגיד שהנה, אם הם... זה חייב להיות שבת שנקרא לקדוש ברוך הוא, לא רק לעשות נגינה ומזמורים של שבת. כאילו... גם על עבודה זו אתה יכול להגיד משהו דומה, לפחות הם עובדים איזה... לפחות יש פה התקדמות רוחנית. בעצם השאלה, התקדמות רוחנית... לא, אני אגיד, אם הקבלת שבת הזאת היא לא קשורה בריבונו של עולם, אין לו שום משמעות. זה נגינה בגיטרה סתם ככה להגיד. אני לא מדבר על החילול שבת הלא חילול. ואם יש לה קשר לקדוש ברוך הוא, זה בסדר? לא, אבל יש לה ערך. האם זה שאין לי בעיה שמחללים שבת, כי בכל מקרה הם יחללו שבת. אבל אם זאת קבלת שבת שיש בה תפילה אמיתית, זה דבר שקשור לקדוש ברוך הוא. בסדר, אני אציג רק אפשרות, כאילו, מלבד מה שאתה אומר שיש פה ערך חיובי, יכול להיות שהערך הזה הוא יכול להוות פגיעה. גם הרפורמה
יש בה ערך חיובי מאוד גדול. אבל הבעיה שבה זה שהיא מציעה אלטרנטיבה למה שהתורה באמת מבקשת, או מבקשת להנחיל. כי הרפורמה רואה את עצמה כאלטרנטיבה, והיא דוחה את שאר העולם היהודי. יפה, מי אמר? ברגע שאתה מייצר כזאת אלטרנטיבה, אז זהו, בשביל מה הלכת לבית כנסת המשעמם? יש לנו כבר קבלת שבת, זו קבלת שבת. אנחנו עושים קבלת שבת. קבלת שבת האמיתית היא מה שאנחנו עושים. לא מה שעושים בבית הכנסת. אז בעצם פיתחת אלטרנטיבה. פיתחת אלטרנטיבה שהיא בעצם מדרגה מסוימת יכולה להיות רפורמה ואולי פוגעת יותר. אבל כל עוד שזה לא כרוך בחילול שבת, אז זה בסדר. כל עוד זה לא כרוך בחילול שבת, בסדר. אבל במקרים האלה זה כרוך. אז טוב, נחזור קצת למקורות, ננסה לראות, בסדר. כאילו הדיאלקטיקה או ההתלבטות פה היא די ברורה. מסתבר שכבר במקורות חז"ל יש לנו אמירות שונות ביחס לעניין הזה של לימוד תורה, שהוא לא לשם שמיים, מה שנקרא. שהוא לא לשם שמיים. זה לא לשם שמיים? מה זה? זה נקרא לא לשם שמיים? אז בוא נראה אם זה לא לשם שמיים או לא. מה מוגדר לא לשם שמיים, מה מוגדר כן לשם שמיים? למה אתה אומר את דבריך בתמיהה? לא, לשם שמיים שאתה לא לומד לצורך קיום מצוות תלמוד תורה. כן. ולא שאתה מפרשן את התורה בצורה מעוותת. טוב, אז אתה אומר שזה אומר נקרא לימוד תורה. מה? זה עוד יותר גרוע. עוד יותר גרוע, ודאי שהוא אומר שזה עוד יותר גרוע, אז בסדר, אז אנחנו נראה איך באמת מפרשים את זה. אז בוא נראה, כתוב... אז אדם שרוצה לקיים בזה מצוות תלמוד תורה, שהוא קורא את כל המלל. זה עוד הרי הכוונה. אז ודאי הוא לא... כן. יש עוד מוסד שעוסק בדברים האלה, זה יש בתי מדרש לחילונים, שלומדים ממש סוגיות בגמרא והכל, אבל אין אנשים בלי כיפה, בלי כלום, כאילו לא מתכוונים עכשיו להתחיל להוציא מזה הלכות, דברים כאלה, הם לומדים כאילו חופשי. כל אחד בא עם זה שלו, עם הרקע שלו, מדובר שם על אנשים עורכי דין, דברים כאלה, הם באים לומדים חופשי. מה שהם זה, לומדים חופשי. עכשיו השאלה היא כזאת, מצד אחד אתה אומר, תראה, במקום שהם יתעסקו רק בחוכמה חיצונית, הם זוכים גם לשמוע קצת דברי תורה, נכון? אבל מצד שני, יש פה בעיה, כאילו, הם לומדים את התורה בתור חוכמה, הם לא לומדים את התורה בתור הוראה, בתור משהו שמורה להם מה לעשות. אז אם יש בדבר הזה ערך באמת, יש פה משהו טוב, שווה להשקיע בזה, שאני אומר, זה ברכה לבטלה, זה לא שווה כלום. אבל יש הבדל בין התלמוד ודברי חכמים וחילותם, למה? מה יהיה ההבדל? המקום של התלמוד, גם אדם שחילוני לומד את זה כמקום של בית אבא. שמסורת אבותינו זה היה תלמוד. אז שזה מגיע סבא שלי פעם היה רב, וסבא שלי היה לומד גמרא. מוגרש מקושר למסורת תלמודית, ואיכשהו לבוא כך זה וללמוד אותה, נגיד קצת. זאת תנ"ך זה מקום מובהק, הקדוש הקדוש. ואז זה יותר קל או פחות? סבא שלי גם שונה. טוב, אז בוא נראה. אז יש פסוק בירמיהו אומר ככה, והיה כי תגיד לעם הזה את כל הדברים האלה, ואמרו אליך, על מה דיבר השם עלינו את כל הרעה הגדולה הזאת, ומה עווננו, מה חטאתנו, אשר חטאנו להשם אלוקינו. ואמרת אליהם, כן, היה שם הרבה צרה גדולה, אומר להם הנביא, אני אגיד לכם למה זה קרה. על אשר עזבו אבותיכם אותי נאום השם, וילכו אחרי אלוהים אחרים, ויעבדו, וישתחוו להם, ואותי עזבו, ואת תורתי לא שמעו. כלומר, הקדוש ברוך הוא מפצל בין אותו לבין תורתו. למרות שהגמרא בשבת אומרת שאנוכי זה אנא נפשי כתבית יעבית, התורה זה חוכמת השם, זה היינו הך. אדם לומד את התורה, הוא בעצם לומד את הקדוש ברוך הוא ולומד עם הקדוש ברוך הוא, כמו שאומרת המשנה באבות. כאן אומר הנביא, אותי עזבתם וגם את תורתי לא שמרתם. טוב, זה מה שכתוב בנביא. דורש על זה הירושלמי, מנסה להסביר מה הסיבה לחורבן. שהגיעו לפרק הזה ב-929, ואז הם יחזרו בתשובה. הם יבינו שהם טועים. טוב, בוא נראה. רבי חונה, רבי ירמיה, בשם רבי שמואל ברביץ. מצאנו שוויתר הקדוש ברוך הוא לישראל על עבודה זרה ועל גילוי עריות ועל שפיכות דמים, ועל מואסם בתורה לא ויתר. מה טעמה? ויאמר השם על אשר עשו עבודה זרה וגילוי עריות ושפיכות דמים, אין כתיב כאן, אלא ויאמר השם על עוזבם את תורתי. טוב, אמר רבי חייא בר בא, אותי עזבו, אבטר, שמא את תורתי שמרו. שאילו אותי עזבו ותורתי שמרו, אור שבא היה מקרבן אצלי. זאת אומרת, אומר הירושלמי, מה בעיה אצל ירמיהו? שאותי עזבו וגם את תורתי לא שמרו. אבל אם אותי עזבו, אבל לפחות את תורתי שמרו, אז זה היה בסדר. למה? כי אור שבתורה היה מחזירה. ופה אני מציב את הטענה ההפוכה לכל מה שהצגתי עד עכשיו, שלכאורה, מה אתם רוצים? הם עוסקים בטקסטים קדושים. הטקסטים הקדושים הללו, התורה, יש בה השפעה שאתם אפילו לא יודעים מהי,
וגם אם אותי עזבו, הם לא מאמינים בקדוש ברוך הוא, בנותן התורה הם לא מאמינים, אבל הם עוסקים בתורה, אז האור שבתורה מחזירה למוטב, הוא ישנה את זה, הוא כבר ישפיע. אז אתה אומר, צריך לראות את האור, או שהאור משפיע מיסטית, כאילו... לא מיסטי, זה עצמי. עצמית, כאילו, זה מה שהתכוונתי, לא מיסטי, כאילו, כישופי. מי שמאמין שיש באור, היא תאיר לו. מי שלא מאמין שיש באור, היא לא תאיר לו. כן, ככה אתה אומר. אתה מבין אסף שאתה לא חושב ככה, לא? כתוב שצריך ללמוד כאן. הם לא מתחילים משאלה של אמונה. זאת אומרת, אני עכשיו ניגש לזה, אבל אני לא מאמין. זאת אומרת, אתה בא לטקסט, אתה מחפש איזה משמעות לנפש ולרוח. אני חושב מהיכרות. ואני חושב שפחות עכשיו אתה בא ואתה אומר, רגע, אני מאמין, אני לא מאמין. אתה בא ולומד, ואז נפתחים לך דברים. אז אתה אומר שזה, אני גם מסכים, שנראה לי שזה הפשט, שלאו דווקא אם אתה מודע לזה שיש סגולה לתורה. וב' גם אנשים שמגיעים ללמוד, אם הם מגיעים למקומות שהם בהקשר חילוני, זה לא בגלל שהם כופרים גדולים וברו את דעתם ואמרו ככה אנחנו רוצים ללמוד, אלא כי הם נמצאים באיזשהו הידר, והמקום הזה יותר זמין להם, והסביבה יותר נוחה, ויותר מתאימה לאיך שהם תופסים את עצמם וללבושים שהם נמצאים בהם. כאילו אתה דוס, פה כולם דוסים, מדברים בשפה מסוימת, לאו דווקא לתורה, גם חברתית. מבחינה חברתית, מקומות כאלה מתאימים להם יותר. אז אני אומר, זה לאו דווקא אנשים שבאים איזושהי אג'נדה, אנחנו לא מאמינים, אנחנו רוצים ללמוד את זה כי זה ככה וככה וככה. ולכן אצלם זה יכול להיות בסדר? כאילו זה מה שאתה אומר, או שזה לאו דווקא? אני אומר, אז יש פה שני עניינים, גם התורה עצמה שיש לה אור סגולי, וגם אנשים שזה לאו דווקא אנשים שהם באים בתור, עם אג'נדה ברורה. אג'נדה אמונית שלילית. נכון. אז בסדר, אז קודם כל יש את הירושלמי הזה, צריך להכיר אותו. אור שבתורה מחזירה למוטב, ומיד כמובן ההשלכה של זה, זה מה שרב חונה אומר, למה תורה שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה, בא לשמה. עכשיו פה שלא לשמה מתפרש שמה? שלא לשמה, מה מדובר פה? אותי עזבו. הוא עזב את הקדוש ברוך הוא. הוא לא מאמין בקדוש ברוך הוא. זה הפירוש פה. הוא אוהב אותה. כי זה מעניין, כי זה תרבות, כי זה אינטלקטואלי, כי זה מה? צריך להיות אותו תלמוד תורה, רק בלי אמונה בבורא עולם. בקדוש ברוך הוא, נכון. כן, לא איזה משהו אחר שהוא לא לימוד תורה, איזה הוצאת בסדר, אז אתה אומר עוד איזה עניין, שבכלל לא לומדים את התורה. אני בכלל לומד את עצמי, אני לומד דברים אחרים, ואני דוחף אותם בתוך התורה. בסדר, אני מסכים. או שתפרש את זה. אבל אם נגיד הם אמרו, אנחנו ראינו את זה פה, איך ראיתם? אנחנו מסתכלים, אין קשר בין מה שאתם אומרים, הם ראו את זה שם. נגיד בכנות הם אומרים את זה. אז זו שאלה טובה. כאילו יש מחלוקת מאוד גדולה בתורת, זה נקרא תורת ההרמנויטיקה, תורת הפרשנות. האם תורת הפרשנות היא לנסות לעמוד על מה שהמחבר התכוון, או שאנחנו, איך שזה בא, איך שזה נוגע בי. ושם, איך שזה נוגע בי, זה כבר יכול להתפרש, כן, היו כבר כמה פעמים ששמעתי שיעורים על תהילים, ודוד המלך וזה, ואז מישהו אומר למרצה, תגיד, אתה חושב שדוד המלך אמר את זה? אז הוא אומר, מה זה מעניין אותי מה דוד המלך אמר? גם אם הוא יבוא לפה ויגיד, אני לא התכוונתי לזה, זה לא מעניין אותי. השאלה היא עכשיו, כשהטקסט כבר לפניי, אני בוחן אותו לפי איך שהנפש שלי נפגשת איתו, כן? אנשים דתיים אמרו את זה. אז באמת יש שיטות כאלה שאומרות שהשאלה היא לא מה המחבר חשב, אלא באמת יותר איך אני קורא את הדברים, איך הם פוגשים אותי. יש הבדל בין תורה שבעל פה. משה ורבי עקיבא זה נכון. יש הבדל בין תורה שבעל פה. אדם שם את עצמו. אני לא בטוח שיש הבדל בין תורה שבכתב ותורה שבעל פה, כי גם בתורה שבעל פה אתה אומר זה חכמים, זה אנשים, אבל גם את זה אנחנו מאמינים שהרוח הקודש ירדה לחכמים ומהם זה הגיע, וכאילו היה פה סייעתא דשמיא. ודבר שאדם לומד תורה ולא רוח הקודש, יכול להיות, אבל עדיין... משנה באבות אומרת את זה, שאדם שלומד תורה, הקדוש ברוך הוא לומד איתו, אז משמע שיש פה איזשהו גם משהו מעבר לניתוח האינטלקטואלי. ואז יש משמעות לדברים שהוא אומר, גם אם הם לא יוחסים לדברים עצמם, אבל בתורה שבכתב עצמה יש הבדל, בכתבים עצמם. אם בן אדם אומר משהו רוצה, אולי את התורה שבעל פה, ויחלוק עליה לא חלק עליה. בסדר. אבל תורה שבכתב לא תשב. בסדר, אז הירושלמי זה המקור הראשון שהוא באמת מאור שבתורה וכולי, ואחר כך גם הגמרא בפסחים, בדף נון, הגמרא המפורסמת שאומרת, מצודת פה רב יהודה אמר רב, לעולם יעסוק אדם בתורה ובמצוות, אף על פי שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה בא לשמה. בסדר? זה הנקודה. מתוך שלא לשמה בא לשמה, הבאתי פה את הנועם אלימלך, רבי אלימלך מליז'אנס, מסביר מה המשמעות שמתוך שלא לשמה בא לשמה. הוא נותן לזה הסבר מאוד, כאילו, כמובן רוחני, פחות
טוב, עם הזמן הוא יבין שזה טוב, ואז הוא ימשיך ללמוד את זה לשם שמיים. הוא מסביר שבעצם, כשאדם עושה מצוות או תורה בלי כוונה, הוא בורא גוף. כאילו כמו שאנחנו בורים מלאכים וזה, אז הוא בורא גוף, בלי נשמה. מי שמכניס לזה את החיות של הנשמה לתוך המעשים ולתוך התורה שלו, זה אחר כך הצדיק, שהוא לומד תורה, הוא לומד גם עם גופים וגם עם נשמות, ואז הוא יכול גם להרים את זה תמיד מה שהחסידים אומרים, שהם לומדים שלא לשמה, יבוא האדמו"ר, הרבי, ובלימוד שלו ירים את כל הלימוד שלהם להפוך להיות לשמה. זה פרשנות חסידית לדבר הזה. פרשנות הפשוטה היא, כמו שנגיד אסף אומר, פה אנחנו מגיעים, מנסים, לאט לאט, כאילו מתקרבים, כאילו אנחנו מאמינים שיש אמת בתורה, ואם יש בה אמת, יגלו אותה בסוף. יגלו אותה, אז ימשוך אותם פנימה. אבל יש מצד שני, אתה לא לומד את התורה בצורה הפוכה, יפה. זה הופך לסם המוות. נכון, אז זה עכשיו אני מביא את המקורות ההפוכים. אז בינתיים יש לנו כמה מקורות, כמו גמרא בפסחים יש גמרא במכות, יש כמה גמרות שמדברות על מתוך שלא לשמה בא לשמה. אבל מצד שני, תסתכלו בגמרא בנדרים. גמרא בנדרים אומרת, מפני מה אין מצויים תלמידי חכמים לצאת תלמידי חכמים מבניהם? כן, למה? יש הרבה תלמידי חכמים שהבנים שלהם לא כאלה דוסים. איך זה קורה? צערנו יש הרבה כאלה, יש מעטים שזה לא ככה, ואז תלוי במספר הילדים וגם, בקיצור יש כמה שיקולים. אמר רבי יוסף, שלא אמרו תורה ירושה היא להם. כלומר, זו כללה שרובצת את תלמידי חכמים. ולכן הם צריכים המון המון מאמצים, המון המון תפילות, כדי להימלט מהכללה הזאת, שלא אמרו תורה ירושה היא להם, ושהם יצליחו בחינוך, מה שנקרא. רב ששת ברי דרבידי אומר, כדי שלא יתגדרו על הציבור. האם הוא זה, יש לו גם סוללה של תלמידי חכמים? כן, הנה, מה נגיד על הרב עובדיה? כל הילדים שלו ברוך השם יצאו גדולים, נאמר ככה, לפחות ירא שמיים. בסדר, אבל לרב לאו כמה ילדים יש? אחד הרב בנתניה, אחד רב 5, 6, לא 12, זה שונה קצת. זה לא חוכמה לגדל 5, כאילו זה גם חוכמה מאוד גדולה. אני אומר, כאילו, אתה אומר, זה מדהים. ועוד בזמן שלהם, מה אתה אומר? ואני התוספות היו החתנים של רש"י. כן, בסדר. אז כאן הגמרא אומרת שלא יתגדרו על הציבור, כל מיני סיבות כאלה מהצד. אף אחד לא אומר בגלל שהם עסוקים בלהעביר שיעורים והם לא שמים על הילדים שלהם והם מוזנחים וכדומה, כן? לא זה מה שאומרים פה, נכון? כמו הסרטים האחרונים על בת הרב ועוד כל מיני דברים כאלה. מרזוטו אומר מפני שהם מתגברים על הציבור. רב אשי אומר משום דקרו לאין שחמו. ישראל חינוכי שלי במקור חיים זה באמת ככה, לא צריך סרטים. טוב, בסדר. הגמרא אומרת אחרת אבל. רבינה, זה מה שחשוב לנו, רבינה אומר שאין מברכים בתורה תחילה. הסיבה שבגללה זה ככה, זה כי הם לא מברכים בתורה תחילה. דאמר ויהודה אמר רב, מאי דכתיב מי האיש החכם ויבן את זאת, דבר זה נשאל לחכמים ולנביאים ולא פירשו עד שפירשו הקדוש ברוך הוא בעצמו. דכתיב ויאמר השם על עוזבם את תורתי. היינו לא שמעו בקולי, היינו לא הלכו בה. אמר רב יהודה אמר רב שאין מברכים בתורה תחילה. זאת אומרת, הבעיה היא, הם למדו תורה, אבל לא רק לא ברכו בה. נו, אז בגלל שלא אמרו ברכות התורה, עשיתם מזה כזה עניין גדול, אז כמובן שברכת התורה היא מבטאת את היחס שלך לתורה. האם התורה היא משמשת בתור חוכמה, אינטלקטואל או משהו מעין זה, או שהיא משתמשת בתור קשר שלי על הקדוש ברוך הוא, יצירת מחויבות ודבקות וכל הדברים האחרים, שהם מה שדיברתי עליהם, שזה הקשר לנותן התורה. כן? תורה לשמה, גם בזה יש פרשנויות רבות. בחסידות מה שאומרים תורה לשמה זה לשם שמיים, זאת אומרת לשם השם. נפש החיים אומר לשם התורה, אבל המגיד ממזריץ' ואחרים אומרים לשמה זה לשם השם. כשאתה לומד, אתה לומד לשם שמיים, לשם להידבק בקדוש ברוך הוא. עד כדי כך שהוא אומר שאם אדם לומד גמרא הרבה זמן, צריך לעשות הפסקה באמצע, ללכת לקרוא איזה דברי חסידות או דברי מוסר או משהו כזה, שלא ישכח את הקדוש ברוך הוא. שזה לא יהפך להיות לו איזה משהו שהוא מהווה חציצה. התורה יכולה להוות חציצה בינו לקדוש ברוך הוא, במקום שהיא תהווה קישור. אומר, התורה זה כמו שינה. ולפי נפש החיים זה מתפרש לשם הוספת לקח ופלפול. זאת אומרת, המטרה היא כמה שיותר להגדיל את התורה, לפאר אותה, להגדיל את החוכמה האלוקית, לחדש בתורה, זה הכוונה לשמה. לא רק לחזור על מה שאמרו קודם. טוב, אז זה גמרא בנדרים, מפורש, זה שלא ברכו בתורה זה כבר מעכב. אז אלה שלומדים בלי מחויבות לנותן התורה, ודאי לא מברכים בתורה, עד כדי כך שזה גרם לחורבן. זה דבר שגרם לחורבן הבית. טוב. מיזמים כאלה. זה הגמרא בנדרים. הגמרא בברכות אומרת, מרגלה בפומא דרבא, תכלית חוכמה, תשובה ומעשים טובים. שלא יהיה אדם קורא ושונה, הוא בועט באביו ואמו, הוא ברבו, ובמישהו גדול ממנו בחוכמה ובמניין. שנאמר, ראשית חוכמה, יראת השם, מסכת טוב לכל עושיהם. לעושים לא נאמר אלא לעושיהם, לעושים לשמה ולא לעושים שלא לשמה. וכל העושה שלא לשמה, נוח לו שלא נברא. תראו איזה כללה אדירה יש פה, נוח לו שלא נברא לכאורה. נאמר למי שעוסק בתורה שלא לשמה.
אז יש פה סתירה. יש פה סתירה בין הגמרות שאנחנו מכירים שמתוך שלא לשמה בא לשמה, לבין הגמרות הללו, שאתה אומר שנוח לו שלא נברא, אתה אומר לו שעל זה בא חורבן, והגמרא בתענית אומרת, מסיימת, תניא היה רבי בנה אומר, כל העוסק בתורה לשמה, תורתו נעשית לו שם חיים, שנאמר עץ חיים אלה מחזיקים בה, ואומר יפותי לשורך, ואומר כי מוציא מצא חיים, וכל העוסק בתורה שלא לשמה נעשית לו שם המוות, שנאמר יערוף כמטר לקחי, ואין עריפה אלא הריגה, שנאמר וערפו שם את העגלה בנחל. אז קיצור, יש לנו פה 3 ביטויים חמורים. חורבן בא על זה, זה שם המוות, ודבר שלישי שנוח לו שלא נברא. איך אנחנו מיישבים את הדברים הללו? אז הדרך לפתור את הבעיות האלה זה להגיד, לא מדובר באותו דבר. יש תורה שלא לשמה כזאת, ויש תורה שלא לשמה כזאת. זאתי בסדר וזאתי לא בסדר, כנראה. נכון? זה לכאורה מה שנאמר. בסדר, אז פה תוספותים בכל המקומות מתרצים את התירוצים. אני הבאתי גם יכול להיות לאור שכאילו זה... מה אתה אומר? אני אגיד לך ככה. טוב, אז תוספותים בכל המקומות מתרצים את התירוצים. אני הבאתי את כולם רק בגלל ההדגשות. כאילו, מה בדיוק הם אומרים שזה לא לשמה שהוא בעייתי, מה זה הלא לשמה בסדר. אז נקרא את התוספות הראשון במלוא, ואת השאר רק נקרא את ההדגשות. רגע, פה מה היה הפירוש של לא לשמה? בגמרא, מה פשט הפירוש של לא לשמה בגמרא? זה בדיוק השאלה. מה זה אומר לא לשמה? אבל פעם אחת אתה אומר שטוב ללמוד שלא לשמה, פעם אתה אומר שמי שלומד שלא לשמה נעשית לו שם המוות. במקום ראשון כתוב עושה, כן? מה זה? במקום ראשון לא כתוב לומד, אלא כתוב עושה, כן? עוסק בתורה. עושה שלא לשמה, המקור, כן, נכון. בפשטות זה להנאתו. כי זה שאלה באמת אם זה תורה וגם מעשים או רק תורה. כאילו תורה ומצוות או רק תורה. בפשטות זה להנאתו ולא לכבוד השם. אז בוא נראה. אז התוספות אומרים ככה, התוספות בברכות אומרים, העושה שלא לשמה נוח לו שלא נברא, ואם תאמר, אמר רב יהודה אמר רב, פרק מקום שנהגו לעולם יעסוק אדם בתורה ובמצוות אפילו שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה בא לשמה, הוא מתרץ, יש לומר דאח המיירה שאינו לומד אלא לקנטר חבריו, ואת המיירה שלומד על מנת שיכבדו. זאת אומרת, ללמוד בשביל כבוד זה בסדר, כי בסוף הוא ילמד גם בשביל האמת, אבל בשביל לקנטר את חבריו זו בעיה. מה זה אומר לקנטר את חבריו? זו שאלה טובה. זאת אומרת, האם יש פה איזה רצון ליצור, כאילו הנה, אני אשתמש במקורות שלכם כדי לנגח אתכם. בסדר? זו שאלה שיכולה מאוד להיות רלוונטית לענייננו. זאת אומרת, יש פה איזושהי מטרה של ניגוח, לא בהכרח רצון לי, בוא, אני רוצה להיחשף לתרבות שלך, להיחשף למקורות שלך וכדומה. זו שאלה, לא רוצה לשפוט באופן כזה, אבל זו שאלה. הלשון של התוספות בפסחים הוא מחלק בין אם אדם לומד כדי להתייער ולקנטר ולקפח את חבריו בהלכה, ולא לומד על מנת לעשות, והצד השני זה שהוא לא מתכוון לשום דבר רע, אלא מתוך עצלות. כלומר, יכול להיות מצב שבו אדם, השלא לשמה הבעייתי הוא ללמוד על מנת לקנטר ולקפח את חבריו בהלכה, ולא לומד על מנת לעשות. לא לומד על מנת לעשות, זה לכאורה, כשאין לי מחויבות לקדוש ברוך הוא, אני לומד את זה, אבל אין לי שום מטרה לעשות את זה. זה מאוד מעניין, זה מאוד מושך וכדומה, אבל אני לא מתכוון ליישם את זה, לא מתכוון להבין את המסרים האלה, לחיות לפיהם או משהו כזה. זה שלא לשמה, ולשמה, והלא לשמה בסדר, הוא שהוא לא מתכוון לעשות דבר רע. הוא פשוט עצל, הוא לומד את זה, אבל אין לי כוח עכשיו לעשות את המצוות, זה קשה לי, לא נוח לי וזה. בסדר, זה החילוק של התוספות בפסחים, והתוספות בסוטה מחלק בין, אתם רואים בקטע המודגש, כגון מהירת האיסורים ומאהבת קיבול פרס, שלא מתכוון להשלים רצון יוצרו שציווהו על כך, אלא להנאתו. הנה, אדם שלומד להנאתו, זה שלא לשמה בסדר, מותר ללמוד להנאה. אני נהנה מזה, זה מעניין, זה אינטלקטואלי והכל, זה שלא לשמה שהוא בסדר, שמתוך שלא לשמה, בא לשמה. מה שלא לשמה שנוח לו שלא נברא ושנעשית לו שם המוות, זה שהוא רוצה להוסיף על חטאתו פשע, שעתה שגגות נעשו לו זדונות, שאף על פי שיודע שעובר לא מנע מכל תאוות ליבו. הוא לומד את זה, ואף על פי כן הוא אומר, אז מה? אז מה אם זה יפה, אבל זה לא מעניין אותי, אני בוחר לעשות משהו אחר לגמרי. כלומר, יש פה בעיה שזה לימוד שלא מביא לידי מעשה, או לימוד שמביא לידי קינטור, או מביא לידי לעג, או מביא לידי התרסה. זה בעצם הלימוד שעליו נאמרו במקורות שראינו שהוא נעשה שם המוות, שהתורה יכולה להיות שם המוות. אפשר להשתמש בה לשם רעה, לשם חיזוק המעשים הרעים שלי,
הנה, התורה של המוסלמים היא ודאי שמה מוות. זאת אומרת, האמונה באל אחד שם, היא הופכת להיות אמצעי לקידוש כל התאוות. למה? כי בדרך כלל מה שמחלקים בין המוסלמים לנוצרים, זה העניין הזה שאין להם את הפן של ההגשמה. הנוצרים הם מגשימים והמוסלמים הם מייחדים, כן? ככה הרמב"ם מתייחס אליהם, הם מייחדים, הם מאמינים רק באל אחד. יש להם תורה בלי אמונה ואין להם אמונה בלי תורה. כן, אז מה כן אומרים? שלמוסלמים יש קוראן ולנוצרים יש את התנ"ך שלנו, אז לפחות כאילו הספר נשאר, אם כי הם משנים אותו, אבל יש עוד הבדל. ההבדל הוא איפה נמצא הצד של ההגשמה אצל המוסלמים? בשכר שלהם, בעולם הבא שלהם. העולם הבא שלנו, העולם הבא מופשט לגמרי. בלי בחורות ועצים וצמחים וכל זה, הכל זה, איפה אצלם זה? זה עניין של העולם הבא שלהם. אז עכשיו אדם נאמר את זה בעקבות מה שהראה היום, אדם מוסלמי שהוא באמת הולך ואומר אללה אכבר, מעניין אותו האללה או מעניין אותו העולם הבא שלו, של מה שיקרה שם? זו השאלה. זאת אומרת, האם בסופו של דבר הייחוד הוא באמת ייחוד אמיתי, כמו שכשאברהם הולך לעקוד את יצחק, הוא עוקד אותו באמת על ייחוד שמו של הקדוש ברוך הוא, או שהייחוד הזה הוא רק אמצעי כדי להכשיר את כל התאוות והמאוויים שיש לי, כי אני יודע שמה מובטח לי, אותו אדם יודע שמה מובטח לו, שאם הוא יעשה את הדבר הזה הוא יזכה לכל טוב שבעולם. והיו מחקרים כבר בהקשר הזה, שאם הם מפסידים את זה, כגון שאישה נלחמת בהם, אז הם מפסידים את כל השכר הזה, וזה, אז הם מפחדים מזה פחד מוות. אם אישה הורגת אותם. אם אישה הורגת אותם, וכדומה בצבא. זורקים להם איזה חזיר או משהו כזה. גם, שקוברים אותם בצבא. אז למה? למה? הרי לכאורה מה זה משנה? הייחוד האל הוא חשוב, והאל רוצה שלא יהיו כופרים, נכון? אלא כי באמת העניין הוא, מה שמניע פה, הוא מניע של תאוות. זה בעצם העניין. יש מוסלמים כאלה. גם הנצרות, כל הסיפור שלהם, ובסופו של דבר, כדי להכשיר את השפיכות דמים שהיה להם, ואת כל הקתולים שכביכול לא מסוגלים להתמודד עם יצר הפריון, שאצלם זה מובנה, שזה הפוך. אבל שבסוף הגיעו פרוטסטנטים, והם הגיעו מסקנות מאוד חכמות. יש שונים, אבל הנצרות ביסודה היא לא כזאת. ג'ון לוק, כל הליברליזם, אני לא יכול להגיד שזה משהו... הבעל שם טוב מפרש את הלוואי אותי עזבו ותורתי שמע על הבעיה הזאת. אומר, גם גנב שהוא הולך לגנוב, אז רחמנה קרי. נכון. אומר, הלוואי אותי עזבו, שיעזבו את האמונה שלי שזה עובד. כי מי שמאמין זה טוב ותורתי שמרו. שהגנב, הלוואי אותי עזבו. שלא יגנוב ולא רק יגיד. הלוואי אותי עזבו, שלא הולך לגנוב ויגיד, הקדוש ברוך הוא יעזור לי. באמת עוזר לו, כי אני, כן, רצון נותן, פותח. נושא אבון, מה שאני. מצביע לכל חי רצון. נושא אבון. ותורתי שמרו, שם כתוב, לא תגנוב. אבל אתה רואה שכתוב, זה בהקשר של לימוד תורה, אז אתה לא יכול להגיד שזה רק מעשי ולא... לא, הוא אומר כל שכן. להפך, דווקא פה הבעל שם טוב הוא מסתדר. בעל שם טוב אומר, אמונה היא עובדת נכון, הלוואי אותי עזבו את האמונה שבי, ותורתי שמרו. כי גנב שהולך לגנוב, הוא גם קורא לקדוש ברוך הוא. קיצור, תורתי שמרו זה... הקדוש ברוך הוא עוזר לו. נכון. תורתי שמרו זה לעשות את התורה, לא ללמוד את התורה רק, ולא להתכוון לעשות אותה. טוב, אז זה כי כמו שאולי גם יהודה אמר פה מקודם, בכל זאת הם מגיעים לתובנות חשובות של שוויון, של צדק, של דברים כאלה. והשאלה אם הם עושים עם זה משהו, האם בזכות זה שהם למדו את זה וראו את זה בתורה, זה קידם אותם ושינה, נתן להם הוראות מעשיות למה שהם עושים ביום יום. חלק כן. חלק כן וחלק לא. נכון. אז חלק כן וחלק לא, ופה השאלה אם באמת הלימוד הזה מוביל ולידי מעשה, או שהוא בבחינת, אני אגיד, הרי מותר לי להגיד מה שבא לי, בעידן שלנו אדם יכול להגיד מה שהוא רוצה. אז אני אגיד את מה שאני רוצה, האם אני מחויב לזה, אם זה מעניין אותי אחר כך, אם זה משהו שישפיע עליי לדרך החיים שלי, האם הוא יהיה בבחינת תורה, לשון הוראה, או לא. אם לא, אז לכאורה זה מגיע למדרגה שלא לשמה, שאולי אין בה ערך, ולהפך היא נעשית סם המוות, והיא נעשית נוח לו שלא נברא, ועוד כהנה וכהנה כללות פה שהגמרא טרחה להרעיף על אותם אנשים. זה לא עושה להם בעיה גם שהם מפסיקים להיות תינוק שנשבע, כאילו עד שהוא למד, היית אומר, הנה יפה, זה מה שתוספות אומר. עכשיו הוא נעול, הוא כבר לא יודע. מצוין, תוספות אומר את זה, שזה מוסיף על חטאתו פשע, שאתה שגגות נעשות לו זדונות. לא מספיק עד עכשיו לא ידעת, עכשיו אתה גם יודע ובכל זאת אתה בוחר להתנהג אחרת. כן, הבדיחה הזאת ידועה על כל החוכמות. אדם שהוא מתמטיקאי אומר, אז מה אם אני לומד אלגברה? זה אומר שאני צריך להיות משולש. אז באותה מידה מעתיקים את זה גם לתורה. אז מה אם למדנו את כל הערכים שיש שם? זה אומר שאני צריך להתנהג גם כמוהם? וברור שהנקודה הזאת שלדוגמה, מעט שחרב בית המקדש, אין לנו הקדוש ברוך הוא לדלת אמות של הלכה. מה הפשט? דלת אמות של הלכה, הכוונה יש לו משנה ברורה. זה לא הפשט.
ההלכה בהקשר הזה זה שאני הולך בה, זאת אומרת שבכל דבר שאני לומד, אני הולך איתו, אני עושה אותו, אני מיישם אותו, באיזשהו מובן, זה יכול להיות במוסר, זה יכול להיות בחסידות, וזה יכול להיות גם בהלכה לגמרי, זה יכול להיות בלימוד גמרא, זה יכול להיות בכל דבר, אני לוקח את זה לעולם שלי. זה הכוונה מיודע לדמות של הלכה, לא של לימוד הלכה, לימוד מה שקוראים הלכה. מה זה? לפני חורבן בית המקדש, הדרך לעבוד את השם הייתה אחרת, לא היו רק על ידי התורה והלימוד. לא רק ארבע דומות. היה עבודה שהיא הרבה מעבר לזה. טוב. אבל יכול להיות שאפשר לחלק, כאילו, אותם אנשים שעושים ככה בצורה אולי תגיד שהיא מעוותת, יכול להיות שהם בעצמם לא בסדר, אבל עצם זה שמכניסים נגיד את התנ"ך, שמתעסקים פה, אז לא כולם יבואו בגישה שלילית, זאת אומרת, כאילו, רואים שהספר חשוב, אנשים יכולים לבוא בגישה פתוחה, יכול להיות שכאילו בעתיד, זאת אומרת, זה יקדם, מאשר להגיד, כאילו, זה ספר חשוך, בואו נזרוק אותו לפח ונתעלם ממנו. זאת אומרת, הופך אותו לפחות להיות זמין לכל. חשוב להתעסק בו, ויכול להיות שאנשים בסוף יתעסקו איתו, אז הגיעו גם אז זו שאלה טובה, אני אתן לך משל. לדוגמה, יש בתים שהם לא ציונים יותר מדי, אין להם דגל ישראל. האם נגיד אתה תשמח על זה שיקחו דגל ישראל ויהפכו אותו להיות שטיח לרצפה בכניסה, ינגב עליו את הרגליים? בסוף הוא יפוך. השאלה אם ההשוואה היא במקום. נכון, השאלה אם ההשוואה היא לגמרי במקום או לא, אבל מצד אחד, לפחות את דגל ישראל נכנס, אבל השאלה מה עושים איתו. מי יודע מה יהיה בעתיד איתו? אולי בעתיד. ראיתי אותו למרפסת. בסדר. אז זה התוספותים. אבל זה לא ככה, כי ללמוד תורה זה לא לבזות אותה. לדרוך על רד דגל זה לבזות אותה, ככה מבזים אותו. ללמוד תורה, זה לא דרך לבזות אותה. השאלה, אני אומר ככה. קודם כל, כלפי מה דבריי אמורים בעיקר. בוא נאמר ככה, שבאופן כללי אין בעיות מהותיות. הבעיות המהותיות נמצאות בפרקים שההבנה הראשונה והבסיסית בהם היא יותר קשה. כמו בפרקים כמו שילוח הגר, כמו בפרקים כמו עקדת יצחק. כמו בפרקים כמו דוד בת שבע, או זה שאברהם נותן את שרה בשביל להציל את עצמו, או הרבה דברים שגם הרמב"ן, אתם יכולים להגיד, הנה הרמב"ן אמר חטא אברהם, חטא זה לא רק תנ"ך בגובה העיניים, הרמב"ן מדבר ככה. בסדר? אז עכשיו השאלה היא, איך אנחנו מתייחסים לדברים האלה? אני אומר לכם שאני פתחתי את פרק ט"ו, פרק שעוסק בשילוח הגר, ששרי מענה את הגר ומשלחת אותה. מה פירוש המילה לענות בתנ"ך? באופן כללי, ואיך הוא מתפרש כאן. מה היה... בקיצור, אז אתה יכול לקרוא שם דברים שהם ממש, אתה רואה תחושות הבטן של מי קרא משפט אחד מתוך הפרק, וזהו, ישר הוא כבר מרשה לעצמו לדבר, בלי לבדוק שום דבר ממה שכתוב שם, מזה שוותקל עיני גבירתה בעיניה, מזה שכתוב אחר כך שהמלאך בא ומסייע, כאילו, יש שם המון דברים מסביב. רגש בגבעה בכלל הם מתערפים. דברים שכשהאחרים שואלים זה שאלות, זה גם חשוב שלנו. השאלות הן חשובות ומצוינות, השאלה איך מתמודדים איתן. לא, אני לא אומר שתמיד צריכה להיות התשובה מסומנת על הקיר, והשאלה רק איך נגיע אליה. אבל גם מצד שני, אל תגיע אליה בצורה הכי עקומה שיש, באופן שאין לו יושרה בסיסית של להתייחס למה שכתוב. לתת את התשובה. נכון, במיוחד שאין לך ידע ואין לך שום... הנה, אז תוכיח שהם טועים. הרב אבינר כתב על זה. אז לגבי הדברים הללו... לגבי הדברים... בסדר, אם זה מה שהוא יכתוב שם, בסדר, אבל טענות כאלה הן טענות כוללות שהן... אני יכול לתת על הדבר הזה, לדוגמה, המושג עינוי בתורה הוא שעבוד. הוא לאו דווקא התעללות, וממילא שיעבוד, זאת אומרת שהיא אמרה, אני הגבירה פה, ואת צריכה עכשיו להיות, מה? את צריכה להיות משועבדת תחתיי. זאת אומרת, אני הגבירה, ואת סך הכל שפחה פה. ותקל גבירתה בעיניה זה מפורש בתנ"ך. היא זלזלה בה, היא הפכה להיות, אני עכשיו המלכה, אני זאת בהיריון, את לא בהיריון. אז אני הגבירה פה בבית. וכשהיא מענה אותה, זה לא שהיא מתעללת בה, אלא שהיא משתעבדת בה כדין גבירה. על זה, וזה אפשר להוכיח בתנ"ך, שהוא מתבטא בביטוי עינוי לא בהכרח כהתעללות, אלא כשעבוד. ממילא, למה היא סובלת הגר? כי זהו, היא הרימה את האף כבר. אחרי שמרימים את האף קשה להוריד אותו חזרה. ולכן, גם הקדוש ברוך הוא אחר כך אומר את זה, ששרי צודקת, גם בשילוח שלה אחר כך יותר מאוחר. בסדר, זה דוגמה אחת. יש המון דוגמאות שאפשר לפרש אותן, גם בעקדת יצחק, איך להבין את הציווי האלוקי ומה קרה בסוף. השאלות הן שאלות חשובות כי הן מפתחות את ההבנה, הן מפתחות את מה באמת הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. התשובות שלהן יכולות להביא לפעמים לרפיסות גמורה. עוד ביטוי אחד אחרון של המאירי, איך שהוא מחלק בין שלא לשמה שהוא טוב ולא לשמה שהוא רע, אז הוא אומר פה, תסתכלו בעמוד הזה בסוף, הוא כותב בבית הבחירה על פסחים,
כל שמאירה מכוון הוא למצווה, וכל שזה להתגאות ולהתגדל על שכניו, זו מידה רעה. בסדר? אז מה שלא לשמה בסדר? שזה מיראה. מיראה, מה זה אומר מיראה? יש לו איזשהו אלמנט של כבוד לפחות. כן? ובביטוי אחר בתענית הוא כותב, לעולם יתעסק אדם בתורה לשמה, שכל עוסק בתורה לשמה מתכוון ללומדה על צד אמיתי. והוא שנאמרה לו שם חיים. אז זה גם שאלה, מה בדיוק, מה הרמה של הפרשנות, באיזה רמה אפשר לומר שיש קשר בין מה שכתוב למה שאתה אמרת, או שאמרת בעצם את מה שחשבת, והיחס בין זה למה שכתוב בתורה הוא לא בהכרח שווה. האם זה לא קיים גם אצלנו, בציבור שלנו? זה ודאי קיים. זה ודאי קיים. כל תורת החסידות ודאי לא מתכוונת לפרש את מה שכתוב בתנ"ך. ברור שמשתמשים שם בפסוקים כאסמכתא בעלמא. אף אחד לא חושב שזה הפשט של מה שכתוב בתורה. יש לתורה פשט רמז דרש סוד, וזה אחד מהם. זה אחד מהנקודות. אף אחד לא חושב שהפירושים האלה באו להסביר בדיוק מה קרה שם. יש פה רעיון שהם רוצים להעביר. אבל כאשר אתה כן עוסק ברמת הפשט, אז לפחות תהיה נאמן למה שכתוב. הנה, זה אבל הרב מדן הוציא איזה ספר. נו. שיש כל מיני המצאות, הוא בעצמו אומר שזה... בסדר. זה הגרסה שלו. אבל זה הרב וינר יכול להגיד שזה... לא, ההמצאות שם, נכון, הן צריכות ראייה, הן צריכות להוכיח מן הכתובים. הוא בדרך כלל מבסס את עצמו על הכתובים. אינטואיציה, נכון, אבל יש לו, הוא מנסה להוכיח מקשיים מזה, אבל יש שם ראייה הרבה יותר מבוססת, זה לא רק תחושות בטן. זה מה שאני מתכוון. להכיר עמוקה עם התנ"ך, עם חיים שלמים ברור, יפה, אינטואיציה שנובעת מידע עצום כבר של כל ספרי התנ"ך. ומתוך זה אתה אומר, זה שונה מאשר שאתה מכיר קצת, ועל פי זה אתה... מה ההבדל בין הפרופסור חילוני שלא מכירים הרבה, מי ממש מכירים קצת. שתי דברים. דבר אחד, קודם כל אתה רואה מזה שהם נסתרים, מפסוקים שנמצאים בסמוך, שמתעלמים ממנו. הדוגמה הזאת שמשהו הביא... יש אנשים חילונים שחיים תנ"ך, הם יכולים להגיד לך גם יש אינטואיציה. בסדר, אין בעיה. אם האינטואיציה שלך לא... בסדר, אם אני אומר, זה לא... מבחינתי כרגע המבחן הוא לא אם זה מוביל רק ליראת שמיים, למרות שמפה ראינו שכן, אלא האם אתה לפחות עומד במבחן הבסיסי של היושר האינטלקטואלי. זאת אומרת, האם אתה לא נסתר מהפסוקים עצמם או מההקשר, או שאתה בונה פה איזה תל על מה שנראה לך ישר בזווית הראשונה. טוב. רק משפט אחד, אני לא יודע בחסידויות אחרות, אבל מקובל בברסלב, אני חושב שזה מובא ברבי נתן, שיש בתורה פשט רמז דרש סוד, ופירושי רבי נחמן לפסוקי התורה, זה פירושי הסוד. זאת אומרת, זה מה שהפסוק התכוון. לא, למה? זה הסוד. בסוד, זה לא בפשט. הוא מודה שזה לא הפשט, אבל. נכון, אבל זה... זה לא אומר שזה לא נכון. זה לא הדבקה חיצונית, זה מה שהתכוון. זה לא כאילו וורט, שעכשיו הנה, אני אדביק אותו לפסוק. נכון, זה לא התכוון. זה לא וורט שאני אדביק אותו לפסוק. לא, זה לא רק אסמכתא. פירוש של לפסוק על פי תורת הסוד. נכון. כי התורה מדברת בארבע רבדים, וזה הרובד של הסוד שבה. כפירוש, ולא כהדבקה חיצונית. נכון, אבל לא כל החסידות היא ככה, יש הרבה חסידות שזה הרבה... אז אמרתי, לא יודע, זה מה שברבי נתן או מישהו כתב. אף אחד לא חושב וכולי וכולי. הנה לך. טוב, עכשיו בוא נראה. בוא נעבור, רק אני רוצה לראות את השפת אמת. רגע, מה עם הרמב"ם אבל? אני רוצה לראות הרמב"ם. הרמב"ם פשוט פוסק את זה. מה הוא אומר? אין לך מצווה בכל המצוות כולן שהיא שקולה כנגד תלמוד תורה, אלא תלמוד... טוב, נקרא אותו עוד שנייה. אני רוצה רגע לראות את השפת אמת רק. תסתכלו בשפת אמת. שפת אמת, זה שפת אמת על הש"ס, זה לא שפת אמת על התורה. שפת אמת על הש"ס, בעמוד האחרון למעלה. גם נהדר. הוא שואל את השאלה המרכזית ששאלנו בתחילת השיעור. האם עדיף לעסוק בתורה בצורה כזאת שלא ברור לאן היא מובילה אותנו? או שעדיף, אל תיגעו בתורה בכלל. עדיף, תלמד מתמטיקה, תלמד דברים אחרים, עזוב את התנ"ך, עזוב את התורה, זה לא בשבילך. אם זה מה שאתה מוציא ממנה, עזוב, אל תתעסק איתה בכלל. כלומר, מה יותר גרוע? יותר גרוע, כי הטענה, היה דיון רחב על זה בפורום הרבנים של קהילות וזה, אומרים, מה, אתה רוצה להנגיש את התנ"ך לחילונים? נו, זה דבר טוב. אבל האם יש בזה ערך, כי סוף סוף הם עוסקים בתנ"ך, או שאולי תנ"ך בצורה כזאת, עדיף שלא יעסקו בכלל. באותה מידה, כמו שדיברתי מקודם, על בגרויות של בתי ספר חילונים, של תנ"ך, אולי עדיף שלא יהיה להם יחידה בתנ"ך. עזוב, אם זה מה שלומדים, אז עזוב, זה עושים את כל התורה פלסטר, וזה J הביא את זה, וזה I הביא את זה, וזה Y, ופתרנו את כל הבעיה לפי זה שזה מיליון חלקים שאין שום קשר ביניהם, וזהו.
אז עזוב, לא צריך, עזבו, אל תתעסקו. זה לא עלה במדרגה שבזה מתעסקים עכשיו, כאילו? זה ויכוח, אם לכן הוא זה על תנ"ך, ולא על דברים אחרים, נגיד, כאילו, זה מה זה דברים אחרים? פעם, על מה דיברו, לא יודע, דיברו על... בסדר, אבל השאלה אם בסופו של דבר מדברים תנ"ך, או מדברים את מה שאני חושב. איך ללמוד את התנ"ך וזה, אז כאילו זה מין, זה לא התקדמות כזאת, כאילו עכשיו איך ללמוד את התנ"ך, בסדר, אז אתה אומר את זה לחיוב. לחיוב, כן. בסדר, אז אני אומר, אמרתי שני הצדדים, לא אמרתי שאני כרגע אכריע. אני אומר, רגע, בוא נראה, השפת אמת מתייחס בדיוק לשאלה הזאת, מהשאלה של תוספות. אמרנו שהיו שתי מקורות, מקור אחד אומר שמתוך שלא לשמה בא לשמה. ומקור שני שאמרנו, זה הפוך, שמה פתאום, מי שלא לשמה, נוח לו שלא נברא, וזה שם המוות והכל. אז זה היה התירוץ עד עכשיו. אומר התוספות, אומר השפת אמת להעיר כך. שזה האמרי אמת כתוב. מה זה? לא, האמרי אמת זה המשך, השפת אמת זה הראשון. בתוספות דיבור מתחיל וכאן הקשו, בברכות אמרינן, דה עוסק בתורה שלא לשמה, נוח לו שלא נברא. לכאורה קשה. מניין להם שהקפדה שם הוא, שעל ידי הלימוד שלא לשמה, ואם לא היה לומד כלל, היה יותר טוב. מי אמר לכם שהבעיה שם בגמרא, שמתוך שהוא לומד שלא לשמה, נוח לו שלא נברא? מה, ועדיף היה שלא היה לומד בכלל? לכאורה רק משום שהוא לומד שלא לשמה זה בעיה. מה עדיף? דילמה אדרבה, אם לא היה לומד כלל, פשיטה שנוח לו שלא נברא. אולי כשהגמרא בתענית אומרת שנוח לו שלא נברא או שנעשית לו סם המוות, היא מדברת על מי שלומד שלא לשמה, אבל מי שלא לומד בכלל, אז הוא בכלל... אין לו תקנה מה שנקרא, אז לפחות הוא לומד, כמו שאתה אומר, לפחות השיח הוא לא רק שיח ברברי, הוא שיח שעוסק בפסוקים, שעוסק במשהו טוב. נכון, זה טוב לעסוק בתורה. אז הוא אומר, אלא שגם אם לומד כל שלשמה, נוח לו שלא נברא, ואף על פי כן שפיר ראוי לו לעסוק כדי שיבוא אל לשמה. וצריך לומר שהתוספות מדייקים, מזה שלא אמר כל שאינו עוסק בתורה לשמה, נוח לו שלא נברא. רק כל העוסק שלא לשמה, כן, הביטוי הוא כל העוסק שלא לשמה, ולא כל שאינו עוסק בתורה לשמה, אם כן נראה שהעוסק שלא נשמע גרע מאם לא היה לומד כלל. ככה מבין, ככה השפת אמת מפרש בתוספות ומוסיף ויש לדחות. זאת אומרת, אפשר לדחות הדיוק שלהם, של התוספות, אבל הוא אומר, זה כנראה הנחת המוצא של התוספות, שעדיף לא ללמוד באופן מעוות, מאשר לא ללמוד בכלל. זה עדיף, כי זה לפחות לא יוצר אצלך מה? חיזוק לריקבון שיש לך, או לדעות הקלוקלות שלך. כי כשיש לך אסמכתה מהתנ"ך, אז מה יותר טוב מזה? גם יש לומר לפי עניות דעתי, דאחא אמרינן שיעסוק בתורה ובמצוות שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה בא לשמה. וכן עמי אמר כאן בעוסק לשמה. ומסברה ודאי יש לחלק בין עסק התורה למצוות. שבוודאי העוסק בתורה גרוע תפייק שזה לא לשמה. בעיקר בלימוד התורה הוא הכוונה. אבל מצווה גם שלא לשמה, מכל מקום רחמן אחיווה, לעשות המצווה בפועל לבד הכוונה. זאת אומרת, השפת אמת, אני יכול לחיות טוב עם מי שעושה לי מצוות שלא לשמה. הוא מניח תפילין, אבל לא בשביל הקדוש ברוך הוא. סתם זה יפה, זה מעניין, הוא שם ציצית כי זה נחמד לו שיש לו חוטים מדלדלים, או לא יודע בדיוק, כל מיני דברים. אבל, או שהוא נוטל לי ידיים כי זה מנקה לו את הידיים. אז זה בסדר. אז שנייה, אז הוא אומר ככה. אז הוא אומר, במצוות, העיקר זה המעשה, זה מאוד נפש החיים, השפת אמת הזה לא ברור מה, הוא התבלבל, הוא לא יודע לאיזה מחנה הוא שייך. נפש החיים אומר, העיקר זה המעשה, לא הכוונה. אז במצוות אתה עושה מה שצריך לעשות. אבל בתורה, הוא אומר, התורה זה העיקר זה הכוונה. אנחנו היינו אומרים הפוך, היינו אומרים, מה זאת אומרת, התורה זה דברי אלוקים חיים, אתה נוגע בהם זה מספיק, מה אכפת לי מה אתה מתכוון או לא, עצם זה שאתה עוסק בהם זה הכי חשוב. הוא לא אומר ככה, הוא אומר שהעיקר זה הכוונה. ואם לא עסקת לשם כוונה של לעשות, או להתקרב לקדוש ברוך הוא, או יראה וכדומה, אז עזוב, זה ברכה לבטלה, וזהו. אז עדיף לא לגעת בתורה ככה. זו המסקנה של השפת אמת דרך אגב. המסקנה שלו היא שלימוד תורה שלא לשמה באופן הזה, הוא יותר גרוע ממי שלא לומד בכלל. אז פה אני אומר, הוא ככה הכריע את הספק הזה. זה מובן, זה די מובן. כן, מה שעושים בבית ספר חילונים, הוא אומר שזה בעצם לא תלמוד תורה. נכון, היום שאלו אותי, סתם יש איזה מפמר של התנ"ך, הוא שאל את הבן שלו מה הוא חושב על זה, והוא שאל אותי מה דעתי. אמרתי לו, אם זה ככה, אני לא ידעתי שזה ככה, ואני אומר, אם זה ככה, לדעתי, עדיף לוותר על זה. עדיף שלא ילמדו. בסדר, שיהיה להם בור. עדיף שלא ילמדו ככה תנ"ך, מאשר שלא ילמדו תנ"ך בכלל. כי אם זה מגיע לידי מצב שבו אתה כלום, הרי כל התפיסה הזאת היא תפיסה שהופכת את התורה להיות אנושית, ואין קדוש ברוך הוא ואין כלום בעולם. אז מה הרווחנו מכל הסיפור הזה? להפך, זה מבזה את התנ"ך, זה מבזה את התורה גם בעיניהם. אז זה רק מוריד את הכל. עכשיו שוב, גם מה שאני אומר בביקורת הזאת כלפי אותו מפעל של 929, זה לא קיים בכל הפרקים, וזה לא קיים בכל הכותבים. יש כאלה שעושים את זה.
האם שווה לשלם את המחיר של אלה שעושים את זה בשביל השאר או בשביל זה? צריך עיון. אבל אי אפשר לבוא ולטעון, טוב, לפחות הם עוסקים בתורה, מה אכפת לך? לפחות הם מקבלים שבת, אז מה אם זה בכלי נגינה ועל חוף הים ועוד כל מיני דברים? התקדמות רוחנית שהיא לא קשורה לקדוש ברוך הוא, היא לא בהכרח יותר טובה מאשר שלא יתקדמו וזהו. כי לפעמים זה יכול ליצור אלטרנטיבה. יש הרבה מאוד אנשים שבגלל הקבלת שבת בים עם הכלי נגינה... בסוף יתקדמו לא, אבל לכן אני מחלק. זה יותר מתורה, אני חושב. הקבלת זה שבת... שפת אמת. זה שונה. אבל שם זה בתוך עבירה. אבל שם זה עבירה, זה סוג של עבירה לשמה אולי. כי זה תוך כדי עבירה, זה לידי חילול שבת. כן. חילול שבת גמור. באמת בפועל אתה יכול לראות שהרבה אנשים התקרבו מכל מיני קבלות שבת כאלה, וזה שונה קצת. זה הפוך לגמרי מתורה. מהלימוד תורה, מהתנ"ך של חילונים, או מהבתי מדרש שאלו, כל הדברים האלה, מזה אף אחד לא חזר בתשובה. זה נדיר ביותר, וזה גם לא קשור לזה, זה רק בעקיפין דעקיפין. לעומת זה, לא שאתה מכיר. משיעורים... מלימוד רוחני דווקא הרבה מכיר. מה? זה פשוט. לא, מכל מיני בתי מדרש שלומדים באים כאילו... בסדר, לא לומדים עיון רגיל, אבל לומדים... שמהבתי מדרש האלה שסתם מעיינים ככה לכיף שלנו, לאינטלקטואליות שלנו בתורה ובתנ"ך, לא, אף אחד לא חוזר משם בתשובה. אבל מכל התורות הרוחניות האלה והניו אייג' בסדר, אבל הם עדיין לא בכיוון הזה. דווקא חוזרים בהמונים. בסדר, אבל זה לא חילול שבת, זה לא עבירה. כאילו, זה לא דוגמה טובה למטור. הוא, אסף אמר שגם אפילו מהקבלות שבת האלה, אנשים בסופו של דבר מתקרבים. לא אמרתי שזה טוב, אבל אני אומר, יש יותר סיכוי להתקרב מזה. מזה או מלימוד... לא, זה לא אותו דבר. מהבתי מדרש האלה, הוא אומר לא. סיכויים קלושים. לא, אבל לימוד רוחני על דרך החסידות, זה ברור שזה מועיל, אבל אין שם שום עבירה. אין שם שום עבירה, אני מדבר במצב שבו זה נעשה בלי כלום, בלי... אין שום, זה אפילו עובר על חוקי התורה. אתה כאילו עושה דברים רוחניים, אבל כאילו, תן לי לפי איך שאני מרגיש שמתחבר וכדומה. זה, יכול להיות שזה יוביל לשם. אני חושב שיש את הגישה הזו, אני חושב שהרבה פשוט לא יודעים. זה לא יש שזה דרך אגב, זה גם לא עבירה דאורייתא. עושים באוטו. יש מחוזות שככה הם עושים, ומסתבר שלא מעט כאילו בסופו של דבר יוצאים משם ועוברים שלב, כאילו בשלב של תורה ומצוות. זה לא חילול שבת, כיוון שבכל מקרה מחללים. אז זו שאלה טובה, אבל אני אומר, זה לא רחוק מרפורמה, ואז צריך לבחון את ההבחנה של רפורמה. זה אפשר להיות. אני רק רוצה לתת הודעה לכולם. רגע, עוד לא סיימנו, עוד שנייה. יש עוד פירוש יפה של האמרי אמת לתרץ את הסתירה הזאת. את השאר תקראו כבר זה, את התפארת ישראל אתם ודאי מכירים וזה, והגריז מקודם יש לו עניין בפני עצמו, אבל תראו פה את האמרי אמת. להקשות על מאמרי חז"ל, כל העושה שלא לשמה נוח לו שלא נברא. הקשו בתוספות שהרי אמרו חז"ל לעולם יעסוק אדם בתורה ומצוות שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה בא לשמה. קיצור, הסתירה, מה הוא מתרץ? העניין שם מה שכתב לתרץ בדרך צחות. דשם איתה, לעולם יעסוק. שמי שדעתו ללמוד לעולם, כן, הוא דורש את המילה לעולם, לעולם יעסוק אדם בתורה שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה בא לשמה. אם אתה יודע שהבן אדם הזה עומד ללמוד עכשיו כמה שנים, אז אפילו שמעכשיו הוא לא למד שלא לשמה, סוף סוף יגיע ללמוד לשמה. אבל מה שאמרו מה זה? מאיפה אפשר לדעת את זה? לא יודע. הנה, פה התנ"ך זה 3.5 שנים, זה המון זמן, זה לא שהוא לומד כמה פרקים, הוא לומד עכשיו ל3.5 שנים. אבל מה שאמרו חז"ל בברכות על העושה שלא לשמה, הוא שלומד מעט שלא לשמה, וגם המעט הזה יעשה שלא לשמה, אז מתי יגיע לשמה? ככה הוא מפרש האמרי אמת. זאת אומרת, אם אתה לומד קצת שלא לשמה, אז זה נוח לו שלא נברא. כי מזה אתה לא תגיע ללשמה, כי זה זמן קצר. כאילו הוא מפרש את זה פרקטית. אדם שעוסק בזה המון זמן, אז בסוף האור שבתורה אולי יזיז לו. כל הכותבים במיזם הזה, הם לא בהכרח לומדים את המיזם. נכון. הם עושים, מביא להם איזה פרק, קוראים להם לכתוב על זה, זה משהו נחמד. נכון. שאלה אם אלה שקוראים, הם לא אכפת לי, הם אבודים כבר, בסדר? לא, אכפת לי, כאילו צר לי עליהם, אבל הם אבודים כנראה. או לא, בעזרת השם שלו. אבל אלה שקוראים, האם בסופו של דבר זה יוביל אותם לזה שהם יתחברו לתנ"ך. אבל זה מדהים שאתה נותן לאנשים האלה להתייחס לתנ"ך. וגם, אני אומר, תראו, לדעתי, אם באמת, יש שם, באופן הזה של ה-929, יש דבר כזה שנקרא קראתי. יש את הפרק וכתוב כפתור קראתי. אם סך התוצאות של הכניסות יהיה לפחות 50% שכאלה שקראו גם את הפרק של התנ"ך, אז ודאי שהיה זה שכרן. בסדר, הם קראו את התנ"ך, אחר כך הם קוראים את כל מה שכתוב בצד, והם, אני מקווה שיש להם מספיק אינטליגנציה כדי לדעת אם זה קשור למה שכתוב שם או לא קשור למה שכתוב, וזה בסדר, כל מיני גיבובים של אנשים. גם מי שקרא כמה בעיון הוא קרא כדי להבין פתאום במאמר איזה דקויות הוא... נכון, אבל לא משנה, אז הוא לפחות למד את התורה שלעצמה. בסדר? אבל אם זה לא ככה מצב, אלא בעיקר נמשכים לכל התמונות והסרטונים וכל הדברים שיש שם,
אז לא הרווחנו כלום, כי זה לא תורה מה שהולך שם, בהרבה מהדברים. זה לא תורה, זה יכול להיות דברים שהם אנשי רוח וכדומה, אבל לא בהכרח תורה. ואז אני לא בטוח שקידמנו את המצב כל כך. וגם לגבי השיח, אז פה זה תלוי באמת מה שהשפת אמת אומר. אפשר לפרש הפוך, כמו שאתה אומר, ואז לחשוב אולי בתורה דווקא העניין הוא, אולי דווקא הכוונה, אלא עצם העיסוק בקודש. הבאתי אותו כי אותו ראיתי כתוב שמדבר על זה. אבל זו שאלה טובה. אני רק אומר שבאמת לאור הנקודה הזאת, שהפרויקט עצמו הוא פרויקט מצוין. זאת אומרת, לעבור על התנ"ך זה דבר מאוד מאוד חשוב. לא רק לעבור עליו כמו, איך אמר פעם הרב שילת, שגם התולעת שלו בבית עברה על כל הש"ס. אז אין הכוונה של לעבור ברמה הזאת, אלא באמת כאילו ללמוד, לראות מה קורה שם. אז גם על התנ"ך. אז כשזה 5 פרקים בשבוע זה באמת לא ביג דיל, וכשאתה יש לך כמה זה, אז באמת יצא אתר חדש שנקרא כאל תתק"ט, וזה בעצם 929. למה זה 929 אתם יודעים אני מניח? זה מספר הפרקים בתנ"ך. ותתק"ט זה גם 929. זה באמת בעיה, אבל זה כבר אין מה לעשות. כן, עשו את זה. הייתי בטוח שזה בדיחה. מה זה תנ"ך לדתיים? הפרק נמצא שם, ויש עיונים שהם עיונים עם אנשים שהם יראי שמיים. שוב, זה לא ברמה שרק רבנים וזה, אלא גם אנשי אקדמיה נמצאים שם, אבל יש להם מכסה לראש. האם המכסה הזה משפיע הרבה או לא? זה עדיין בסדר. אברום בורג, יש לו כיפה. טוב, אני לא אדבר כרגע. בסדר, יש להם רצון להיות מחויבים. מהכתבה בוואלה, יש לה גם... שומרי תורה ומצוות, נגדיר אותם ככה. הרבה הקהילתית ששמו עכשיו לאפרת. שמעת על זה? אני לא שמעתי. שמעת על זה? איפה זה? איזה קהילה? היא כרגע מכהנת ב... איזה קהילה? שמו רבה לאפרת. לכל אפרת? לכל לא. אפרת, היא בסמיכות על הוויסקי. לשכונה? לכל אפרת? שמו לכל אפרת רבה קהילתית, הייתי פרסום טוב, זה נושא אחר. אז בקיצור שם באמת יש זה. עכשיו גם מי שרוצה להיחשף קצת לתרבות הישראלית, אז אנחנו מביאים, אני אומר את זה בתור נוגע בדבר. יש הרבה רב. אנחנו מסביב. הרב, אתה עושה... הרב הוא מהכותבים. אני חלק מהכותבים וגם אחראי לבקר את התכנים עצמם, אבל חלק מהדברים שנמצאים ב-929 והם שהם ראויים ושיש להם קריאה מחודשת, שיש לה גם אחיזה בטקסט, אז הם מובאים שם. זאת אומרת, זה לא שהם מופסדים לגמרי. אז לכן, אני אומר, המיזם הוא מיזם חשוב וזה כדאי. ודאי כשזה על התורה זה עוד יותר פשוט, אבל גם כשנגיע להמשך זה יהיה, כן, זו שאלה, מה יכתבו בדברי הימים על כל הרשימות של ה... אתה מבקר את מה, את 929 או את... לא, את 929, את הדתיים. את החומר שיש. זה חומר של מכללת הרצוג, זה חומר של רבנים. המטרה היא גם להגדיל כמה שיותר את הפורום. כאילו, רבני ישיבות הקו עדיין לא חברו אלינו. אבל יש רבנים אחרים שכן, הרב מלמד, שהוא יחסית נחשב חרדלניק והוא נכנס. הרב ויצמן. הוא לא חרדלניק, אבל הוא נכנס, למרות שהוא לא בתנ"ך בגובה העיניים, הוא תנ"ך בגובה הסוד, נאמר ככה. וזה דברים מאוד יפים. אז יש שם שילובים, זאת אומרת, יש גם תנ"ך עם פיוט ומדרש תמונה, וכל מיני ניסיונות, כאילו, כן להכניס גיוון בלימוד התנ"ך. גם חסידות כמובן, יש תנ"ך פירוש חסידי. אז יש כמה שיותר לנסות זה, וגם פשט, כאילו פשט של דרך עיון בכתובים עצמם מתוך הפסוקים. כרגע יש קונצנזוס די רבני שמסכים עם זה, קונצנזוס רבני אמוני זה, אבל לא פנו פשוט ישירות לרבני ישיבות הקו, אם הרב טאו יסכים לפרסם דברים שלו שם. לא, אין סיבה שכנס כאילו... אני לא יודע, אי אפשר לדעת, כי תמיד הם יכולים להגיד ש... תראה, בסופו של דבר, הסוג הכתיבה שם הוא סוג אינטרנטי, זאת אומרת, זה פוסטים קצרים שהם יותר כאילו אמורים לדבר בצורה כלילה, ולא בצורה מזלזלת ומלגלגת, אבל יותר בצורה קצרה וברורה ובהירה, שזה תמיד טוב. אבל בסופו של דבר, לא יודע, ללמוד תורה דרך האינטרנט, אני לא יודע. לא יודע בכלל, יש אתרי אינטרנט לישיבות הקו, אני לא יודע, אני באמת לא יודע. כן, להר המורש, יש אפילו סיור במתחם החדש. לא, חוץ מהסיור במתחם החדש. האם לימוד שהוא לא דרך ישירות דרך הרב, כי הרי הרב צריך להיות דומה למלאך השם צבקות, וכשאתה לומד תורה ממאן דהוא, אז אתה לא מכיר אותו אישית והוא לא מכיר אותך אישית, אז אולי יש פה בעיה, יש קצר בתקשורת, ומי אמר שאפשר ככה ללמד? אני חושב שיש איזושהי בעיה, אני יודע שמגבילים כניסה של תלמידים אם הם לא מכירים אותם או משהו כזה. תלמיד שאינו הגון, כל מיני, יש אפשרות איכשהו לטרפד, יכול להיות. בסדר, באמת אני לא יודע, אני אומר את זה בחוסר ידיעה, אני לא שופט לכאן ולכאן. בכל אופן, הכיוון הוא כמה שיותר להכיל זרמים
לא זרמים. איך הם הגיעו אליך שאתה איך הגיעו אליי? אני כאילו קשור לזה באיזשהו אופן. יש שם דברים של הרב סמל? כן, בטח.